כמה מאיתנו יש חברים, מכרים או קרובים שמרגישים בדיוק את המצוקה שמרגישים עכשיו הרבה מאוד אנשים בתקופה הזאת? אני חושב שלהרבה מאיתנו. אני רוצה להזמין כל בן אדם שמרגיש או שמכיר אנשים שהסרטון הזה והקורס וידאו הזה יכולים להועיל לו, לשלוח לו אותם. אני יכול להגיד לכם, אני שלחתי את זה לסביבה הקרובה שלי, וגם שהמשפחה שלי מדברת את השפה של התדר, זה נראה אחרת לגמרי. פתאום יכולים להקשיב לך בצורה אחרת, יכולים לתת לך עצות ממקום אחר, יכולים להבין אותך ברובד שלא הכרתם לפני, וגם אתה יכול להכיר את האחרים ולתמוך באחרים בצורה ובעומקים שלא הכרתם לפני. חשבנו איך להכיר תודה למי שמפיץ ושולח לחברים. על כל אחד שירשמו דרכו לקורס המתנה 9 אנשים, יקבל ארוחת בוקר מפנקת באחד מסניפי רשת קפה קפה, ושתוכלו לבלות זמן איכות עם האנשים שאתם אוהבים במקום נעים על ארוחת בוקר טובה וטעימה. אני רוצה לשתף אתכם בכפתור ייחודי שפיתחנו כדי לעזור לכם להעביר הלאה את הקורס מתנה בקלות. אם יש לכם מייל של ג'ימייל, לחצו על הכפתור הירוק מתחת לסרטון, ובלחיצת כפתור אחת תוכלו לשלוח את הקישור הייחודי שלכם לכל החברים. זה עובד כמו קסם ובקלות. לחצו על הכפתור הירוק. לכל אחד מכם נשלח כבר עכשיו במייל קישור אישי שאותו אתם יכולים לשלוח לחברים שלכם. מטרת הקישור האישי היא שאנחנו נדע שהחברים שלכם הגיעו דרככם. הגיע הזמן ש... שכחתי מה. אבל שכחתי, בגלל זה אני מדברת כאן. בוקר כולל ביצים, מי שרוצה עם מסבי טיבול, כמה גבינות, מזטים כזה, אתם יודעים, אבוקדו בעונה. עוברים בפנים, אפילו לא עשיתי מייקאפ. ספר. מה עשיתי? זה? דווקא יפה שעשייה ככה. תפוזים, מיץ תפוזים, קפה, מיץ גזר. אתה אחראי על זה שאני אראה בסדר. אם הז'קט עולה, יורד, נפתח, נסגר. כן? מעולה. סבבה.